אם תשאלי בסקר מה הבעיה הכי גדולה בישראל, כולם יגידו לך אותו דבר, כלכלה. אבל זה לא משפיע על ההצבעה שלהם. כי הם לא בהכרח חושבים שמפלגה או ראש הממשלה יכול להשפיע ישירות על ההכנסה שלהם. מאז הקורונה אנחנו מקבלים הביתה כל יום שני מנות, וברוך השם זה נעזרים בזה. אני מוציאה מהעגלה מוצרים שאני לא יכולה לקנות אותם. שאני מצמצמת בשר בבית, לא קונים גבינות, קונים קוטג'. לקראת הבחירות הקרובות יצאנו לבדוק איך הרגלי הצבעה של הציבור השתנו בעקבות הקורונה. האם אנשים יצביעו לפי אידיאולוגיה והרגל מהבית, או שהם יקחו אחריות אישית ויגידו זה הזמן לשינוי. אני כל דבר פותחת המקרר, חושבת, מסתכלת. 20 פעם אני חושבת על מה שאני קונה. בשרים, לא תראו אצלנו בשרי יוקרה, הכל פשוט, פשוט, פשוט. אני אימא לשלוש ילדים, שניים מהם צרכים מיוחדים. ממש ילדה עם פיגור שכלי. זה נורא קשה. בעלי עובד בתור נהג מסעית. משכורת שהייתה לו מעל סביבות התשע ומשהו ירדה לחמש וחצי. הקושי זה כרגע עכשיו זה לקלקל את המשפחה. אני חושבת שזאת פעם הראשונה בחיים שלי שרציתי להתאבד. אני לא יכולה לראות אותי ואת הילדים שלי נזרקים לרחוב. אני יכולה לשמוע אמא אני רעב. הדוח האחרון של הטט, שזה דוח העוני אלטרנטיבי ל-2020 שפורסם בדצמבר, מדבר על תוספת של 143 אלף משפחות למעגל הזה, למעגל של אי ביטחון תזונתי. עכשיו, מה קרה בקורונה? ברור לנו, כל העמותות רואות את זה, קפיצה במאות אחוזים, גם כניסה של הרבה מעגלים חדשים. מעמד בינוני, אפילו עובדי הייטק לשעבר וכולי שקורסים. אבל זה משפחות שלא יכולות לשלוח סנדוויצ'ים עם הילדים לבית ספר, לא יודעות מה הארוחה הבאה שלהם, ומבטרות הרבה פעמים באמת על קנייה של מזון, פשוט כי אין להם כסף. היום אתה רוצה להצביע למישהו שאתה חושב שהוא יוכל להזיז את השלטון הקיים קצת הצידה, וליצור כאן איזושהי תקווה, איזשהו פרוספריטי למדינה. הצבענו בעבר לביבי, וכנראה שאנחנו נמשיך. אני לא חושב שיש מקום בכלל לחשוב על מישהו אחר. אנחנו אוהבים את ביבי, רק ביבי. מה שהוא עד עכשיו עשה זה מצוין, הוא נתן לנו הרבה. אין לו תחליף, רק ביבי. הוא משפר את כל הכלכלה, הוא משפר את הביטחון, הוא מביא שלום. מה הוא יכול לעשות עוד יותר? רק ביבי. אני אישית לא מכירה אף אחד חוץ מביבי, כי ביבי הוא... הוא זה שהיה כל השנים האלה. הוא נתן לנו את התחושה, כאילו, עם החיסון. צריך לתת כבוד לתחושה של אידיאולוגיה. וזה לא רק אידיאולוגיה, זה גם זהות. להרבה אנשים, המפלגה נותנת להם סוג של זהות ובית. עכשיו, מה שמאחד אותם או מאפיין אותם, זה לא המצב הכלכלי שלהם. אנשים מצביעים באופן מסורתי, לפי המשפחה שלהם, לפי הקהילות שלהם, לפי תפיסה היסטורית, מי הם חושבים שהיו הראשונים שנתנו להם מענה לדרישות שלהם, או לפחות הכירו בכך שהם היו מנוכרים של החברה, וזה מסורת של בחירה. זה בעיקר על בסיס המחקרים, לרבת השנים, הנושא המדיני. הסכסוך הישראלי-פלסטיני, לא משנה איך נגדיר את זה או איך לתאר את זה, משתלט על האידיאולוגיה.